שלום לכולם, אנחנו עכשיו במבחן מיצב של כיתה ד'. אנחנו עכשיו נפתור את המבחן, זה חלק א' שלו, ותעקפו אחרי הצבע הירוק. אז מה שואלים אותנו? 300, אני כאן, 357 ועוד 445. אז בואו נכתוב את זה לנוחיותינו, 357 ועוד 445. בטור, כתבתי את זה בטור. מה אנחנו עושים? 7 ועוד 5. למה זה שווה? ל-12. אנחנו כבר אמורים לדעת את החיבורים האלה. פה אנחנו זוכרים 1 בעשרות, כי 12 שווה ל-10 פלוס 2, אז את ה-2 אנחנו כותבים ביחידות, ואת ה-1 בעשרות. אז מה יש לנו פה? 1 ועוד 5 ועוד 4, וזה שווה ל-10. אז את ה-0 אנחנו כותבים פה, ואת ה-1 כאן, אחרון חביב, 1 ועוד 3 ועוד 4, וזה שווה ל-8, והתשובה שלנו 802. זאת התשובה. ועכשיו לתרגיל הבא, אני כאן, נכתוב אותו גם בטור. 2030 פחות 104. שימו לב, את היחידות אני שמה מתחת ליחידות, את העשרות מתחת לעשרות. אז מה יש לנו כאן? 0 פחות 4 אי אפשר. ולכן אנחנו לוקחים מהשלוש 1, עשרת אחת, והוא נהפך ל-2. אז 10 פחות 4, 10 פחות 4 שווה ל-6, זה אנחנו יודעים. נכתוב את ה-6 כאן, מתחת ליחידות. עכשיו יש לנו 2 פחות 0, ואנחנו יודעים שזה 2, זה בעשרות. ובמאות, יש לנו 0 פחות 1. 0 פחות 1 אי אפשר, אז מה אנחנו עושים? אנחנו את ה... אתם רואים פה את ה-20 האלה? אנחנו נהפוך אותם ל... 10, זה יהיה 10 וזה יהיה 1. אז 10 פחות 1, בואו נכתוב את זה, 10 פחות 1 שווה ל-9, את ה-9 אנחנו כותבים פה, ו-1, מה שנשאר לנו, אנחנו מורידים, והתשובה שלנו, 1926. זאת התשובה שלנו. ונעבור לתרגיל הבא. מה אומרים לנו כאן? השלימו את המספר החסר. מה חסר לנו? אומרים לנו המספר הוא 14,003. אז 3 זה היחידות, יחידות, ופה יהיה לנו, כיוון שאין לנו, בואו נכתוב את המספר 14,003, פה זה ספרת היחידות, 0 זו ספרת העשרות, עוד 0 ספרת המאות, 4 היא ספרת האלפים, ו-1 היא ספרת עשרות אלפים. אז מה שיש לנו פה זה 10,000, ועוד, מה נשאר לנו כאן? הארבע האלה, ארבעת אלפים. נכון, אמרנו שהמספר, הספרה, בואו נסמן אותה בצבע אחר, ספרה 4 היא זאת שחסרה לנו, היא ספרת האלפים. אתם רואים שפירקנו את המספר לפי המבנה העשרוני שלו, אז אנחנו יודעים ש-4 זה אלפים, זאת אומרת 4,000 כותבים 4 ואחריו 3 אפסים. אז המספר החסר הוא זה. זאת התשובה. פה, 4,000. השלימו את המספר החסר, השלמנו. ולשאלה הבאה. מה זה? כתבו בספרות את המספר. 3,000, שימו לב, אני כאן. אני אעבור לעת הירוקה, זה יהיה יותר נוח. אני כאן. 3,000, אני כותבת 3,000, ועוד 100, אומרים לי 100, אתם רואים? זה ה-100. 100, כן? ו-3. אני כותבת מה שאומרים. 3,000 כתבתי. 3,000
אני מסמנת את זה עכשיו, אני מקיפה את 3,000 בספרות ו-3,000 באותיות. אז 3,000, 100, אמרו לי 100, הנה זה מוקף 100, וזה מוקף גם כאן 100, ואחרון חביב 3 ו-3. אז את 3 אני שמה ליד, ליד היחידות. אלה היחידות, נכון? פה יהיו לי המאות, כאן יהיו לי, סליחה, היחידות עשרות, ופה יהיו לי המאות. ומה יהיה לי כאן? כמובן שאלה אלפים. אז אני מחברת 0 ועוד 0 ועוד 3, זה 3. 0 ועוד 0 זה 0. 0 ועוד 1 זה 1. ואני מורידה את 3. 3,103. וזאת התשובה שלנו. כתבנו אותה בספרות והראיתי לכם איך כותבים את זה. ועכשיו לשאלה הבאה. אשלימו את המספר החסר. איזשהו מספר שצריך לכתוב פה, איפה שאני מסמנת באדום, פחות 200 שווה ל-1240 פחות 199. אז תשימו לב שפה יש 200 ופה 199. מה ההפרש ביניהם? 1, נכון? הפרש בין 200 ל-199, ההפרש בין זה לזה, זה 1. אז מה אנחנו אומרים? שככל שהמחסר, זה המחסר, מחסר, יותר קטן, התוצאה תהיה יותר גדולה. זה יותר גדול מזה. מה פתאום זה יותר גדול? אם היינו כותבים פה 1240 פחות 200 שווה ל-1240 פחות 199, אז התוצאה הזאת הייתה קטנה והתוצאה הזאת הייתה גדולה. למה? כי ככל, אני כותבת את זה כאן, ככל שהמחסר יותר גדול, התוצאה יותר קטנה. למשל, בואו ניקח משל, למשל, 10 פחות 2 ו-10 פחות 1. מי יותר גדול? בואו נכתוב את זה בצבע בולט. מי יותר גדול? 10 פחות 1 או 10 פחות 2? מי יותר גדול? 10 פחות 1 זה 9, ו-10 פחות 2 זה 8. אז מי יותר גדול? 10 פחות 1. נכון? זה יותר גדול. פה אני כותבת גדול. אבל לי אומרים שאין פה את הסימן גדול, יש פה את הסימן של השוויון. אז אני יודעת שהתוצאה הזאת, בואו נעשה את זה, נראה את זה בדוגמה. אני יודעת ש-10 פחות 1 זה 9, ואם אני אוסיף ל-8 עוד 1, אני אוכל לכתוב את זה כסימן שוויון. כי 1 ועוד 8 אכן שווה ל-9. אז אם אני כותבת את זה 10 פחות 2 ועוד 1, שווה ל-10 פחות 1, נכון? אבל אני יודעת ש-10 ועוד 1, כמה זה 10 ועוד 1? 11. פחות 2 שווה ל-10 פחות 1. אז אם ניקח את הדוגמה הזאת שהראיתי לכם פה, את כל הדוגמה הזאת, ונחשוב עליה בגדול, במספרים שנתונים לנו, אם זאת גדולה וזאת קטנה, אתם רואים? פה כתוב לי גדולה ופה קטנה. תוצאה, כן? תוצאה. תוצאה גדולה, תוצאה קטנה. אבל אני רוצה לכתוב סימן שוויון ביניהם, אז מה אני אעשה? אני אוסיף לקטנה עוד אחד, כי אמרתי שההפרש בין 200 פחות 199 שווה ל-1. אז אני חייבת את האחד הזה להוסיף לקטנה כדי לכתוב את סימן השוויון.
ולכן 1240 ועוד 1 פחות 200 שווה ל-1240 פחות 199. וכמה זה 1240 ועוד 1? 1241 פחות 200 שווה ל-1240 פחות 199. וזאת התשובה של המספר החסר. והשלמנו אותו. אם היינו רוצים לראות שאכן התוצאה נכונה, היינו יכולים לעשות את זה, לפתור את התרגיל 1240 פחות 199. היינו יכולים לפתור את זה. 10, פה זה יהיה 10 ופה זה יהפך ל-3. 10 פחות 9, כמה זה? 1. 3 פחות 9 אי אפשר לעשות, אז זה נהפך ל-1 וזה נהפך ל-13, פחות 9 זה 4. אז זה, התוצאה היא 0 ו-1, 1041. זאת אומרת, התוצאה של זה, זה 1041. אם היינו פותרים את התרגיל, היינו צריכים להוסיף ל-1041 עוד 200. בשביל לדעת המספר החסר, 1 ועוד 0 זה 1, 4 ועוד 0 זה 4, 0 ועוד 2 זה 2, 1 יורד, 1241. אתם רואים, זה אותו מספר שקיבלנו פה, בלי לפתור את התרגיל, רק להבין אותו. להבין שהמספר החסר, המספר הזה קשור למספר 1240. פה את זה נמחק כי זה לא נכון, וזה סוף החלק הראשון של המבחן, של מיצב, ואנחנו נעבור לחלק ב'.